דו-קרב. עכשיו יש לי כאן כזה. אתה יכול לשלוח יש על... שאנחנו ביחד. אתה משוכבר, אתה רואה? זה אייפוד 4. לא פון, פוד זה, בלי פון. פוד גם טוב, פוד. פוד זה טוב. מה העניינים? הכל טוב. מה אתה קונה, לילדים משהו? כן, שלחו אותי, צבעים, עניינים. גם אני, אבל לא מצאתי. טוב, מה ככה? איפה ראיתי אותך לשם שלך באיזה מקום? חוץ מזה יש לך את האתר הנפלא שלך, אבל לא הייתי משהו. סתתו באיזה משהו, איזה כנס, כתבת לי נתר. עכשיו... כתבת איזה תגובה? לא תגובה. עכשיו חזרתי מכנס 100 שנה של מרשל מקלוי. איפה זה? בברצלונה. איזה יופי. עכשיו ממש? כן. איזה יופי. חזרתי ביום של המשחק. כן? היה ריק. היה ריק. טקסי נסע... לא רק זה, השדה תעופה היה ריק. אני בא לדלפק של ה... כולם בטלוויזיה. הוא לוקח את הדרכון ומסתכל. אמרתי, וואלה, מה הוא בודק שם? אני הולך, מסתכל מאחורה, לא הייתי משחק. טוב, לא הסתכל. זה היה מעניין. היה מאוד מעניין. תראה את הדברים שלך גם? כן, הצגתי מאמר שנקרא Digital Skin. פלוין דיבר ב-64 על זה שהמדיה האלקטרונית היא בעצם... האור שעוטף את האנושות. אני עשיתי עבודה שהיא נקראת Digital Skin. מה עשיתי? סרקתי את עצמי עם סורק